103. שלום, אני בית. זה מבול. מבול. וזאת תיבה. תיבה. מבול. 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 אלה מהמבול. מים מהמבול. ויבואו מהמבול. ויסעו את העצים. וילכו העצים על פני המים. וישובו המים. נקרא היום בספר בראשית פרק וו ופרק זין ופרק חט. ספר בראשית פרק וו ופרק זין ופרק חט. וירא יהוה כי רבה ראת האדם בארץ, וכל אשר בליבו רע כל היום. ונוח איש צדיק. איש צדיק? מה זה צדיק? איש צדיק כמו איש טוב, או איש ישר. הצדיק עושה טוב. הוא עושה הישר בעיני יהוה. איש צדיק. נוח איש צדיק. לא עשה הרע, כי איש צדיק הוא. נוח עושה הטוב בעיני יהוה. נוח איש צדיק. וירא יהוה כי רבה ראת האדם בארץ, וכל אשר בליבו רע כל היום. ונוח איש צדיק. ויאמר אלוהים לנוח, קץ כל בשר בא לפני. עשה לך תיבת עצי גופר. עצי גופר? מה זה גופר? גופר, עץ. עצי גופר. ולא ידענו מה העץ הזה. לא ידענו. עשה לך תיבת עצי גופר. קיבה מבול מים על הארץ. והנה ימות כל בשר אשר בו רוח חיים מתחת השמיים. ואתה תבוא אל התיבה, אתה ובניך ואשתך ונשי בניך איתך. ומכל החי, מכל בשר, שניים מכל תיקח עמך. זכר ונקבה יהיו. מהעוף ומן הבהמה, מכל רמס האדמה, שניים מכל יבואו אליך. ואתה קח לך מכל מאכל, לך ולהם. ויעס נוח ככל אשר ציווה אותו אלוהים, כן עשה. ויאמר יהוה לנוח, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה. בדור הזה?
מה זה דור? ראינו את הדבר הזה, דור, בשיעור 96. הזכרת? ראה. ימלוך יהוה לעולם, אלוהיך ציון, לדור ודור. הללויה. מה זה דור? דור. דור, דור, דור. ויאמר יהוה לנח, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה. מכל הבהמה הטהורה תיקח לך. בהמה טהורה? מה זאת? בני ישראל יאכלו את הבהמה הטהורה, ואת הבהמה אשר לא טהורה לא יאכלו. זאת בהמה טהורה. שור, שיח וסים, סריזים. זאת בהמה טהורה. וזאת בהמה אשר לא טהורה. בהמה טמאה. חיה טמאה. גמל, נחש, חזיר. זאת בהמה טמאה, לא טהורה. זה עוף טהור. וזה עוף טמא. טהור, טמא. טהור, טהורה, טהורים, טהורות. טמא. טמאה, טמאים, טמאות. הבהמה הטהורה תהיה לעולה ולמאכל. זה טוב. והבהמה הטמאה לא תהיה לעולה ולמאכל. זה רע. הבהמה הטהורה למאכל. נקרא. מכל הבהמה הטהורה תיקח לך שבעה שבעה. איש ואשתו. ומן הבהמה אשר לא טהורה היא שניים. איש ואשתו. גם מעוף השמיים שבעה שבעה, זכר ונקבה. ויעש נח ככל אשר ציווהו יהוה. ציווהו? ציווה אותו. ציווהו. ויעש נח ככל אשר ציווהו יהוה. ונח בן 600 שנה. והמבול היה מים על הארץ. ויבוא נח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו אל התיבה מפני מי המבול. מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה ומן העוף וכל אשר רומס על האדמה. רומס? מה הרמס עושה? הוא רומס. הוא רומס. הרמס רומס. האדם הולך ברגליו, והרמס רומס. עגלון רומס. עגלון רומס. מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה,
ומן העוף וכל אשר רומס על האדמה. שניים שניים באו אל נוח, אל התיבה, זכר ונקבה, כאשר ציווה אלוהים את נוח. בשנת 600 שנה לחיי נוח, בשנת, בשנה, שנת, בשנת, בשנת. בשנת 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני, ב-17 יום לחודש, ביום הזה היו מי המבול על הארץ. ויהי הגשם על הארץ. מה זה גשם? זה גשם. גשם, המים היורדים מן השמיים. זה גשם. גשם. ויהי הגשם על הארץ 40 יום ו-40 לילה. ביום הזה בא נוח ושם וחם ויפת בני נוח ואשת נוח ושלושת נשי בניו איתם אל התיבה. המה וכל החיה וכל הבהמה וכל הרמס הרומס על הארץ וכל העוף ויבואו אל נוח, אל התיבה, שניים שניים, מכל הבשר אשר בו רוח חיים. והבאים, זכר ונקבה, מכל בשר באו, כאשר ציווה אותו אלוהים. ויהי המבול, 40 יום על הארץ, ויסעו המים את התיבה, ותלך התיבה על פני המים. ויזכור אלוהים את נוח, ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה. וישובו המים מעל הארץ. ויצא נוח, ובניו ואשתו, ונשי בניו איתו. כל החיה, כל הרמס, וכל העוף, כל רומס על הארץ, יצאו מן התיבה. ויבן נוח מזבח ליהוה. ויקח מכל הבהמה, הטהורה, ומכל העוף הטהור, ויעל עולות במזבח. שאלות. אברהם, מה מספר הבהמה הטהורה אשר לקח איתו נוח בתיבה? 7 איש ואשתו. 14. טוב. 7 כתוב. ומה מספר הבהמה הטמאה? הבהמה אשר לא טהורה. 2 איש ואשתו. טוב, איש אחד ואישה אחת. 2. כמה ימים היה הגשם על הארץ? 600? 600? לא, זה מספר שנחיה נוח. 40. טוב,
ארבעים יום וארבעים לילה היה הגשם על הארץ. ומה עשה נוח אחרי המבול? אברהם יצא מן הטבע הוא וכל ביתו? טוב. ומה עוד עשה נוח? בנה מזבח? טוב, בנה מזבח ליהוה. אברהם, הזכרת מה אלה עולות? אברהם, מה אתה עושה? עולות, עולה, עולות, עולה זבח אשר האש תאכל את כל בשרו ואת כל עצמותיו, ואחרי כן אין מאומה, כי עלה הכל לאלוהים. טוב מאוד, אתה ידעת. נוח הצדיק ומי המבול. וירא יהוה כי רבה רעת האדם בארץ. וכל אשר בליבו רע כל היום. ונוח איש צדיק. ויאמר אלוהים לנוח, קץ כל בשר בא לפני. עשה לך תיבת עצי גופר, כי בא מבול מים על הארץ. והנה ימות כל בשר אשר בו רוח חיים מתחת השמיים. ואתה תבוא אל התיבה, אתה ובניך ואשתך ונשי בניך איתך. ומכל החי, מכל בשר, שניים מכל, תיקח עמך, זכר ונקבה יחיו. מהעוף ומן הבהמה, מכל רמס האדמה, שניים מכל, יבואו אליך. ואתה, קח לך מכל מאכל, לך ולהם. ויעש נוח, ככל אשר ציווה אותו אלוהים, כן עשה. ויאמר יהוה לנוח, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה. מכל הבהמה הטהורה תיקח לך שבעה שבעה איש ואשתו. ומן הבהמה אשר לא טהורה היא, שניים איש ואשתו. גם מעוף השמיים שבעה שבעה, זכר ונקבה. ויעש נוח ככל אשר ציווהו יהוה. ונוח בן 600 שנה, והמבול היה מים על הארץ. ויבוא נוח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו אל התיבה, מפני מי המבול. מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה, ומן העוף וכל אשר רומס על האדמה. שניים שניים באו אל נוח, אל התיבה, זכר ונקבה.
כאשר ציווה אלוהים את נוח. בשנת 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני, ב-17 יום לחודש, ביום הזה היו מי המבול על הארץ. ויהי הגשם על הארץ 40 יום ו-40 לילה. ביום הזה בא נוח ושם וחם ויפת בני נוח ואשת נוח ושלושת נשי בניו איתם אל התיבה. המה וכל החיה וכל הבהמה וכל הרמס הרומס על הארץ וכל העוף. ויבואו אל נוח אל התיבה, שניים שניים מכל הבשר אשר בו רוח חיים. והבאים זכר ונקבה, מכל בשר באו, כאשר ציווה אותו אלוהים. ויהי המבול 40 יום על הארץ. ויסעו המים את התיבה. ותלך התיבה על פני המים. ויזכור אלוהים את נוח, ואת כל החיה, ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה. וישובו המים מעל הארץ. ויצא נוח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו. כל החיה, כל הרמס וכל העוף, כל רומס על הארץ, יצאו מן התיבה. ויבן נוח מזבח ליהוה. ויקח מכל הבהמה הטהורה, ומכל העוף הטהור, ויעל עולות במזבח. הקץ. שלום.